It's still there. It's still on the moon. תצליח להירדם עלינו? אני יכול להיות שזה ייקח קצת זמן, אבל דווקא אני חושב שעכשיו אין... אפשר לישון, לא צריך לדאוג לשום דבר שיקרה מחר. אז אני חושב שדווקא בהקשר הזה אנחנו נצליח לשם. אני מניח שהרגשה לא קלה. לא טריוויאלי, שוב, באמת דמיינו שיהיה משהו אחר, אבל אני מאוד גאה ושמח שהצלחנו להביא את ישראל לירח. שוב, קיווינו שזה יהיה אחרת. כל הרגשות של הלחץ ושמחה והתרגשות כזה איכשהו השתנו, עדיין מאבד את מה עובר עלינו. זהו. מחר יום חדש, ויש עוד הרבה דברים לעשות בעולם.